אחרי שראינו את הטבלה בתורה של מגדלי התאומים עם התוספות של מתקפת האסלאם, ישמעאל, גם כפי שאמרנו, המדענים, פרופסור רליק ואחרים עשו שזו סטטיסטיקה של אחד, פרופסור ריפס, גם כמובן שזו סטטיסטיקה של אחד ל-100 מיליון ועוד יותר, נראה מה קורה במלחמה ושלום, שאותם רוצים לדמות את הדבר ונותנים את הראש לאדם הפשוט שלא מתבונן, כאילו באמת זה אותו דבר. אבל כפי שאמרנו, המדענים בדקו שאותה טבלה במלחמה ושלום שנראה עכשיו כיצד עשו את זה, זה 1:4. מה יש הבדל בין 1:4 ל-1:100 מיליון? נראה לכם עכשיו איך מצאו את מלחמה ושלום עם התאומים. אז הנה פה יש לנו את התרגום של מלחמה ושלום, ובעברית אותו ספר, בעברית כמו שלהם יש, ונראה מה הם עשו ומה הם עשו וכיצד רימו ושיקרו. אם כן, התאומים חיפשו בהתחלה ומצאו בכל ספר מלחמה ושלום, מצאו את המינימלי, יפה, את המינימלי של מלחמה ושלום במקום הזה. כן, זה הסיפור. זה הסיפור פה, אפשר לראות פה איזה קולנוע, או קול נעים, זה הקול נעים, אין? הדברים, אם אתם זוכרים, ראינו בטבלה שלהם שזה הדברים, גם אותה מילה, הדברים, זה אותו מקום, ממש אותו מקום. עכשיו, מה הם חיפשו אחרי זה? כמו שאנחנו חיפשנו, את המילה מגדלי, הנה, מגדלי, כותבים פה את המילה מגדלי, בדיוק כמו שעשינו בתורה, עושים גם פה, מגדלי, מגדלי, הנה מגדלי, כדי שיהיה מגדלי התאומים, שואל את התאומים, פה זה 80, מסדר 36, והנה הם חיפשו את המילה מגדלי, כמו שהם מחפשים בתורה, ואומר לנו המחשב, כל 711 אותיות מינוס, הכוונה אחורה. כלומר, המילה מגדלי מופיעה במקום הזה, בין עוד לעוד 711, מה שאין כן, בתורה שזה רק 71 כבר. אבל כמובן שמרחק כל כך גדול יהיה אפשר לראות, אז הם חיפשו כמובן, וזה לא מופיע באותו מקום, בגלל שהמקום הזה יש בו פחות מ-711 אותיות בשורה. ממילא מה שהם עשו, כנראה עשו איזה שינויים כדי להראות כאילו זה מופיע, אבל אתם רואים פה שרק האותיות למד ויוד ממגדלי מופיעים פה, ואילו המם והדלת רחוק רחוק רחוק. עם אלה זה דבר כמובן שכבר מראה את ההבדל בין הטבלה שבתורה לטבלה של מלחמה בשלום, שם המגדלי מופיעים ממש פה אם אתם זוכרים, והמילה הפיל. עכשיו את המילה מתקפת שאנחנו שמנו, היות וזו הייתה בעצם המילה שהוגדרה בעיתונים כמתקפת, מתקפת מטוס, אז הנה שמנו מתקפת, מתקפת, את המילה מתקפת במלחמה ושלום, וחיפשו אותה, ומה שגילו, כן, נחפש עוד פעם, זה מתקפת, כן, מתקפת, שום מקום. כלומר, זה סימן שזה לא מופיע בהחלט. כלומר, המילה מתקפת לא מופיעה. היות והמילה מתקפת לא מופיעה, לכן בטבלה שלהם אין את המילה מתקפת. לקחו רק מילים שהתאימו להם שיכלו. עכשיו, הם חיפשו מילים אחרות. את האיסלאם הם לא חיפשו כנראה, אולי גם לשם סקרנות נראה אם יש פה האיסלאם, כן, האיסלאם, לא, נראה אם האיסלאם הופיע פה, רק כסקרנות גרידה, האיסלאם, כסקרנות גרידה, אנחנו קודם פה האיסלאם, ומחפשים את האיסלאם, כל 131 אותיות, אבל נראה אם זה מופיע בחיד במקום הזה, זה שם סקרנות גרידה, האיסלאם מפוזר פה, גם מפוזר על שטח גדול, לא כמו שעשינו שזה
מופיע ממש ליד, בצורה ממש ברורה. ככה שבינתיים לא הצלחנו לעשות איזה טבלה חוץ מהמילה התאומים, בגלל שהמגדלי לא מופיע פה, והמילים האחרות מתקפת לא מופיע פה, אולי ישמעאל מופיע פה, נחפש את ישמעאל שאצלנו מופיע כל 11 אותיות, אז אנחנו מחפשים פה ישמעאל למטה, כותבים פה ישמעאל, פשוט להראות לכם מה ההבדל בין חושך לאור, בין אמת ושקר. נכתוב פה ישמעאל, ישמעאל, הנה יש לנו פה את המילה ישמעאל למטה כתובה, מחפשים אותו במלחמה ושלום, מתאים כמובן יצא במלחמה, הנה, קו ריק, אין ישמעאל, אין מתקפת, כן? מה שאין כן אצלנו, שזה מופיע ממש במרוכז. כן, לא פלא שהסטטיסטיקה למצוא את כל המילים האלה שמצאו, זה רק אחד לאבא, שזה לא משמעותי בהחלט, ואצלנו בטבלה, כן? אז מה שאתם רואים פה בפירוש, שלמצוא בספרים אחרים, אפשר למצוא מילה פה, מילה שם, אפשר. רמאים יכולים לעשות מין ציור, כאילו זה נמצא ביחד. להשתמש במילים לא נכונות, האדם שלא יודע עברית טוב, האדם שלא מתבונן, כמובן מתרשם וחושב, הנה, הדיאלוגים מופיעים בכל מקום. אבל העובדה שגדולי המדענים בעולם, זה פרופסורי, פרופסור אליק, רוטנברג, דוקטור רוטנברג ואחרים, מייקלסון, אנשי מדע גדולים, חזרו בתשובה בגלל התופעה הזאת, בגלל שהם בדקו את זה ובחנו את זה וראו את ההבדל בין חושך לאור. אז הנה, כדי להזכיר לכם מה קרה בתאומים שלנו, ובתאומים שלהם לא ראינו פה שום דבר אצלנו בתוכנה, אז נביא לכם את זה בחזרה, שתזכרו, זה אצלהם, מרחק מגדלי, כבר ראינו שזה 711 אותיות, וזה עצמו כבר מלמד שכל ההופעה הזאת היא בייחוד אימה, שזה לא משמעותי, זה לא תרגום נכון, ומכות, סטרייק, סתם לקחו, מילה שלא כתובה בעיתון ולא מוזכרת, היא גם לא מינימלית, רחוקה מלהיות משמעותית. בכל זאת, השטח פה, 711, כלומר זה מופיע בתוך שטח מאוד גדול, והם לקחו חלקים מהשטח גדול ועושים רושם כאילו הכל נמצא בשטח קטן. אבל אצלנו, כפי שראינו, בתורה הקדושה, שהכל מכוון שמה, שמה יש לנו את הכל ממש ב... מקום מרוכז, ממש מקום הפסוקים, 36 אותיות, לא 11, לא 711 כמו שהם עשו, אלא רק 36. בתוך זה נושאים את הביטוי מתקפת, לחזור על הדברים שתראו את זה, מתקפת האיסלאם, מטוס יפיל מגדלי התאומים, והאיסלאם הולך עם ישמעאל ביחד, שלא הופיע בהחלט במלחמה ושלום. ממילא כדאי מאוד וחשוב מאוד לאותם אנשים שרוצים ללמוד מהם דילוגים ולהתבונן ולראות שבאמת הדילוגים, כפי שהרבה גדולים נתנו את האישור שלהם, אם זה רב שלמה פישר, מי שמכיר, רב זלמן גולדברג ואחרים שנתנו הסכמות, אפילו רב שלמה זלמן אוירבך שהביאו לו את הנושא, אמר שזה מצווה לפרסם את זה וזה מצווה להוכיח, רק צריך לראות את זה בצורה נכונה ולהראות את האמת של הדילוגים בתורה כנגד השקר. רק השטן חזק והוא יודע שזה מביא לבעלי תשובה, לכן הוא מביא את אותם מדענים, אחד מגדולי התורה הגדולים באמריקה שבחן את הדברים האלה, אמר בפירוש שהמלחמה נגד הדילוגים זה השטן, פשוט השטן מפחד שיחזרו בתשובה, לכן הוא נותן את האפשרות הזאת לרמות, כן, לרמות, והרמאות הזאת כל כך ברורה למי שמתבונן. ויש לכם פה את הדוגמה של מלחמה ושלום, תאומים והתורה, חוץ מהמיקום בתורה שהוא מתאים להקת הסלע פעמיים, שזה באמת נושא שעל פי הקבלה בדיוק מתאים.